יש משהו בכסף שלי, אפילו שאני בתוך זוגיות ואני אימא לילדות, שנותן לי תחושה שתהיה לי אפשרות בחירה בעתיד. כלומר, אני יכולה להיות במערכת יחסים, אבל אני יכולה גם לא להיות שם. כי אני יכולה גם לבד. בשבילך הכסף שווה עצמאות. לגמרי. עצמאות, בחירה, שליטה. כל הדברים שהכי מפחיד אותי לאבד בתוך זוגיות. אז רציתי לשאול, אם לא היה לך כסף, את חושבת לא היית עדיין שולטת? זה שיש לי מקצוע, פרנסה, סיפוק וכסף, נותן לי איזשהו שקט להסתכל על בעלי כל בוקר מחדש, ולהגיד אני פה מתוך בחירה. אוקיי. אז יש משהו בכסף. זה לא בכסף. שיכול... זה לא בכסף. את לא מדברת על כסף בכלל. בסוף היום זה כסף. את נמצאת במצב מעולה, שבו יכולה להיות כל אישה, שקמה בבוקר, מסתכלת על בעלה, ובוחרת בו מחדש. הכסף ייכנס כאישו, כשיהיה בעיה בין בני הזוג. זאת הנדוניה שהכניסה לו בין בכסף, בין בתכשיטים, בין בצורכי לבוש, בין בצורכי דירה, בין בצורכי שימוש, הכל קיבל עליו החתן הנזכר ב100 זיקוקין כסף צרוף. סך כל הכתובה והנדוניה בתוספת 180. אגב, מדברים על מקרה של פרידה. אתה רוצה שאנחנו נעשה איזשהו הסכם בינינו לגבי איך ניפרד? אני אשלח לך מייל. אני אשלח לך אס-אמס, תקשיב, ביי. זה הולך לבית משפט, אתה צריך כאילו משהו... קופות גמל וקרנות השתלמות. וכל מה אתה רוצה? הפנסיה שלי מהעבודה שתהיה, תהיה סכום גדול. אני לא רוצה שהיא תיכנס גם כן ככה. מה זאת אומרת? אם אנחנו נפרדים לפני 20 שנה, אני לא רוצה שאת תקבלי זכויות על הפנסיה שלי. כן, אבל אם אני זאתי שנשארתי בבית והייתי עם הילדים שלך? אז מה? זה מנגנון אז שבא לאזן... אתה מנכ"ל העולם כולו ואני עזרת בית, אז אין לי כלום? אז לא, אבל אם התגרשנו לפני פחות מ-20 שנה, כאילו, אם התגרשנו אחרי 5 שנים, למה שתקבלי 50% מהפנסיה שלי? זה לא הגיוני. הרבה מאוד אנחנו מדברים על פנסיה. את אין לכם ילדים, אתם מתעסקים בפנסיה? כן! בת כמה את? 28. וואו. גם לי זה נשמע קצת מעוות, כשעכשיו אני יושבת פה ומדברת איתך על זה. אבל בכל זאת אתם עושים את ההסכם הזה. כן. אנחנו מנתקים לגמרי את המונח הכלכלי מהמונח הרגשי. העולם שאנחנו חיים בו היום הוא נורא קר, הוא נורא ציני, הוא נורא... צריך להגן על עצמך, צריך אפילו עם הבן זוג שלך, להיות במין מעטה... מין שריון כזה, מין קליפה, והמקום היחיד בעולם שאתה לא צריך להיות בו עם קליפה זה עם הבן זוג שלך. המילה גירושים, חשבתי שתפחיד אותי יותר, אבל זה נורא מצחיק, כי התמודדנו מול המילה גירושים ביחד. זה כאילו, זה אירוני. זה אירוני לעשות את ההסכם הזה, כי אני ויובל, עשינו את ההסכם הזה כאילו יד ביד.